שם רצים איתם לגן שעשועים. גם כן שעשועים, איזה מילה, שעשועים, מי ישמע וגאס. בואו, נדנדיים, קצת קקי של עורבים, ומגלשה ב-400 מעלות חום, שהילד מתגלש, הוא מגיע עם כל כך הרבה חשמל סטטי, אתה תופס אותו, נטען לך הטלפון. כשהולכים איתם לבריכה, שם זה מגלשות מים, הילד רוצה שאני אעלה איתו למעלה, אז אני עולה איתו, תיישב איתו באיזה מין פיילה כזאת, בן אדם בן 49, מחכה שילד בן 17 ייתן לי אישור להתגלץ. ההוא יושב שם עם השערות ירח שלו בתוך הפרצוף שלי. ואני כזה, אפשר עכשיו? מגדל פיקוח. אני רואה שהם ירדו שם מגדל פיקוח, אפשר? אגב, ממליץ לך לעבור לבגד ים עם ביטנה, אחי. הולכים איתם לים, עם המדוזות בים. המדוזה היא החיה הכי הרמומית בטבע. היא מסווה את עצמה לסקית ניילון, ואז קופצת עליך. אבל בגלל שאנחנו כבר קולטים שהיא לא באמת סקית, בטח עם האבולוציה, המדוזה תשתכלל ותדפיס לעצמה על הגב רמי לוי, שיווק השקמה. או שהם טיילים איתם בטבע בשבתות. אני כל כך שונא טיולים בטבע, כי אני כל הזמן רק בפחד שיקיש אותנו נחש. גם הייתה להמלצה הזאת, שאם הקיש אותך נחש, לקחת אותו איתך לבית חולים? בטח אני אקח אותו איתי לבית חולים. אבל קודם אני יוצר איתו בצימר. אני אתן לו את הגוד טיים של החיים שלו לצפה הזה. קיצור, מפעילים אותם כל הבוקר, מתישים אותם, גומרים אותם. אבל אז חוזרים איתם לאוטו, אבל עכשיו המטרה... שלא ירדמו. ברור שלא ירדמו, כי אם הם ירדמו באוטו, הלך השנץ. אז נירון כל הדרך מפעילה אותם בטירוף. בטירוף, כמו יובל הבולבל אחרי 20 שורות. מי רוצה תפוח זהב? תודה. מי רוצה תפוח מאחור? כאילו אספנו 3 טירונים משיבטה. הראש... הראש נשמט להם בתנוחות לא הגיוניות. מה זה שם, נשברה לו המפרקת? אל תבדקי שלא יתעורר.